זה אומר חצי כלי. זה אומר עצור. הגבלת מהירות. חילזון חוצה. שימור. דרדסון חוצה. חת חתול חוצה. גלגמל חוצה. אז הרה שנייה. בפעם הבאה אספר לדרדס אבא. עכשיו בואו נמשיך עם תרגול אחר. קונדסון, אם אתה רואה את גרגמל וחת חתול בצומת, האם אתה א' מעט או ב' מעיץ? זה קל, אני מגביר מהירות לשיא הדרדוס. בכל מקרה, זה לא הסגנון שלי להעט. נכון, תשובה טובה. גנדרני, מה הדבר שאתה תמיד צריך להסתכל בו? כמובן, המראה שלי. המראה האחורית. תשובה טובה. הכיתה משוחררת. הפתעה? או, תודה רבה. נו, הכל בסדר כאן? או, כן, דרדס אבא. בדיוק עמדנו לתרגל. בואו נזוז. טוב, אתם יכולים לקבל את הדרדסקטבורדים. החוק הראשון בנהיגה, אל תנהגו. מה? אל תנהגו עד שתהיו בטוחים שהרכב בטוח לנסיעה. האם בדקתם את הבלמים? אין לנו בלמים. מה? ומה עם הצמיגים? כן, צמיגים יש. בסדר, תתכוננו. רק רגע. נו, מה עכשיו? אתם צריכים ציוד בטיחות. מושלם. נכון? מה, אתה צוחק עליי? זה לא מתאים לי בכלל. תפסיקו להתלונן ותזוזו. אתם נוסעים יותר מדי מהר. מתחיל לדרדס לי על העצבים. עכשיו, כשאתם מדרדסים מסביב לכפר, זה מאוד חשוב להקשיב לסביבה, בסדר? תשאירו את העיניים פקוחות ותהיו זהירים. עיצרו. רמזור אדום. כן, נחכה לאור הירוק. למה שלא נעזור לדרדס הזקן הזה לעבור? מהר, לפני שהרמזור יהפוך לירוק. על מה אתה מדרדס? עכשיו הרמזור ירוק. אבל לפני שאתם נוסעים, כדי לוודא שאין שום סכנה, אני תמיד מסתכל שמאלה וימינה. ואז אני נוסע. כמובן שלמחבי אש יש זכות קדימה. לשמור על מהירות סבירה זה המפתח לבטיחות, בסדר? אני לא נוסע יותר משני דרדס לשעה בתוך הכפר. ביער אני משתחרר ונהנה משלושה דרדס לשעה. כל כך משעמם. אני חושב שאני מדרדס קמטים. אפילו דרדסון עוקף אותנו. חברים, תיסעו לאט יותר. אתם תדרדסו אחורה. מצחיק מאוד. די, נמאס לי. בוא נדרדס כבר מפה.